עכשיו, אפרופו מלונות ובריכות, כי אנחנו אוהבים את הבריכות שלנו בקיץ, שימי לב, סוף סוף מתחילה להתפתח, להיות מפותחת, כבר בעצם יש, מתחילה להופיע טכנולוגיה שמונה טביעות, כן? בבריכות ציבוריות. ואלה חדשות מדהימות, כי מי לא חושש מזה שחליל הילד או מישהו ייפול למים וכו'. אז עכשיו יש לנו פה את אייל גולן, לא מי שחשבתם. לא נראה לי שמישהו מתבלבל. מנכ"ל קורל מערכות זיהוי, שלום אדוני. בוקר טוב. אתם, הנה על השולחן כבר יש לי צידך את הטכנולוגיה שאתם פיתחתם, תסביר איך אתם מונעים תביעות. אז המערכת הזאת היא מערכת ראשונה מסוגה בעולם לזיהוי תביעות, והיא מבוססת על ראייה ממוחשבת. הרעיון בדיוק כמו דוגמת מובילאי, שאימנו אותה עם מיליוני תמונות בעצם של לזהות אנשים ואך ורק אנשים מתחת למים. היא מותקנת בפינה של הבריכה, בקצה שלה יש מצלמה ומחשב בעצם בתוכו, עם התוכנת אינטליגנציה מלאכותית שפיתחנו, והיא עוקבת, היא מנתחת כל הזמן מה שקורה באמצעות המצלמה, מנתחת מה שקורה מתחת למים. המצלמה מצלמת כל הזמן? נכון. את מה שקורה במים. והמחשב מנתח והוא יודע לזהות בני אדם. אוקיי, והוא זיהה את בני האדם, מתי הוא בעצם מתחיל לפעול או לאותת שיש משהו לא קשור? כי יכול להיות שאני קפצתי למים ובא לי כרגע לצלול במשך 50 שניות להנעתי. ברור. לאסוף צעצועים מהתחתית. אז המערכת יש לה בעצם שתי רמות של התראות. התראה הראשונה זה התראת, מה שאנחנו קוראים התראת כניסה. ברגע שהיא מזהה... Man in the water, מה שנקרא. בדיוק. Overboard. ברגע שנכנס מישהו okay. למים, היא נותנת... עכשיו, זה לא הזקה תורדנית, זה צפצוף אחד, אמנם הוא חזק, שגם בבריכה, גם בבית וכל מערכת... זאת אומרת, אם הבריכה היא ביתית... גם בטלפון, כן. גם בטלפון זה מגיע, נכון. גם, גם כמובן, זה פותח מלכתחילה לבריכה. זה קורה כשיש מעט אנשים בבריכה. אבל מה קורה כשיש הרבה אנשים בבריכה? אוקיי, okay. אז אם אנחנו מדברים, הטכנולוגיה הזאת פותחה מלכתחילה לבריכות פרטיות, ואז קיבלנו הרבה מאוד פניות גם ממלונות, גם מ... נו לנו גם. כן, מה-YMCA למשל אנחנו מרצים, בארצות הברית מרצים עכשיו איזשהו פיילוט, כי הם מבינים שהטכנולוגיה הזאת יכולה לעזור גם להם. המערכת יודעת לזהות מתי בן אדם נמצא במצב של מצוקה, כלומר הוא הפסיק לזוז, ובן אדם ש... כמה שניות בערך? בערך 10-15 שניות אחרי שהבן אדם הפסיק לזוז, אבל לא סתם הפסיק לזוז, אלא עם הראש בתוך כן. המים. המערכת יודעת לזהות את מדהים. מקום הראש. עכשיו, זה בבריכה ציבורית, כמובן שצריך לרשת ביותר. זה מערכת אחת טובה לבריכה פרטית בגודל סטנדרטי. בבריכה ציבורית, מן הסתם, צריך יותר מערכות. זאת אומרת, היום אתה יכול להתקין לזהות... את המערכת הזו בבריכה ביתית שיש, או בצימר נכון. עם עולם, מה נכון. שזה לא יהיה, ולהיות בטוח, בעצם אתה... מבטיח במאת האחוזים ביטחון שחלילה מישהו נופל לתוך המים, החשש הוא כמובן מפני ילדים, זה החשש הכי נכון. גדול. 55% מהטובעים הם בגילאים 7 ומטה. עדיין טובעים גם יותר מבוגרים, נכון, אבל הרוב הם ילדים. זה הכי מפחיד והכי מטריד נכון. והכי זה. אתה אומר, זה ימנע את הדבר הזה. אז א', אני אגיד, אין כשמדובר במערכות הגנה, אין כזה דבר לסמוך על מערכת אחת. כשמדובר על הגנה, ואפשר לתת אין ספור דוגמאות, בין אם בטיסות ושדות תעופה וזה, זה תמיד מדובר על מעגלי הגנה. המערכת הזאת, ומעולם לא תשמע, מי שיגיד שיש מערכת שנותנת 100%, הוא משקר ומסכן. אחרי. זה לא בא להחליף אמצעים אחרים, זה בא בנוסף. הדבר הייחודי שלה, שהיא המערכת היחידה שעובדת, גם כשנמצאים בתוך הבריכה. גדר, לצורך העניין, היא קריטית. אבל ברגע שפתחת את הגדר, או אם הילד יודע לפתוח את הגדר, או אם האח הגדול שכח לפתוח את הגדר, לנעול את הגדר, אז כשאתה כבר בבריכה, אין לה משמעות. זאת כן. המערכת היחידה שעובדת 24/7, אין כזאת, לה כפתור הפעלה. אין כזאת בעולם. נכון, לעכשיו מדהים. אין כזאת בעולם. אז בריכות, יש פטנט? יש פטנט. יש פטנט. כמה עולה המערכת? המערכת הזאת ליחידה אחת עולה $2,500. עכשיו אנחנו במבצע תחילת הקיץ הזה $2,000. כמובן שקונים בכמויות, אם מדובר על בריכות ציבוריות, הוא יבונים. $2,000, 7,000 שקל פלוס מינוס, נכון. כדי להבטיח את ביטחון. לא, עוד פעם, לא להבטיח, להוסיף מעגל להוסיף הגנה מעגל, כן. קריטי ביותר שעד היום לא קיים. זה בעצם ההגנה האחרונה שיש, אם ההורה לא שם לב, אם הגדר נכשלה, מדהים. והכיסוי פתוח. ואם חלילה יש מישהו במים, זה מצפצף פה משוגע? אם כן. יש מישהו במים שיפסיק לזוז, והראש בתוך המים, לא סתם כן, נעמד, כן, כן. כמובן, אחרת נקבל את רעות שעה, אז זה מצפצף כמו משוגע, בבריכה, בבית ולטלפון. יוצא מן הכלל. אייל גולן, יופי של פיתוח, יופי של דבר. תודה רבה.